ויניית של עמוס לשון, ברוכים הבאים לשיעור 18. בדו-שיח הבא תשמעו את הביטויים האלה. El año pasado, השנה שעברה. El año, השנה. El año pasado, השנה שעברה. Éramos, היינו. Éramos. Agora un año, אשתקד. Agora un año. ו-Oganio, השנה. Oganio. Oganio. El año pasado, éramos, agora un año, Oganio. הקשיבו לדו-שיח בין דוד לשרה. Hasta el año pasado, mi tío vivía en Haifa. Nosotros éramos vecinos. ¿Cómo está ahora? Hasta agora un año era recio, como el fierro. Ma agora... ¿Cuál lo tiene? ¿No está bien? No, Oganio no está bien. Está חזינו. Sano y recio que esté. לפני שתקשיבו שוב, נחזור על הביטויים החדשים. El año pasado, éramos, agora un año, Oganio. Hasta el año pasado, mi tío vivía en Haifa. Nosotros éramos vecinos. ¿Cómo está ahora? Hasta agora un año era recio, como el fierro. Ma agora... ¿Cuál lo tiene? ¿No está bien? No, Oganio no está bien. Está חזינו. Sano y recio que esté. איזו מילה במשפט של דוד פירושה עד. Hasta el año pasado, mi tío vivía en Haifa. Hasta el año pasado, mi tío vivía en Haifa. Hasta. Hasta. Hasta el año pasado. מי היה חי בחיפה עד השנה שעברה? Hasta el año pasado, mi tío vivía en Haifa. נכון, הדוד של דוד. אמרו, הדוד של דוד היה חי בחיפה עד השנה שעברה. El tío de David vivía en Haifa hasta el año pasado. אמרו, הדוד שלו חי בחיפה עד השנה שעברה. Su tío vivía en Haifa hasta el año pasado. האם אתם זוכרים איך אומרים שכנים? ויזינוס. ויזינוס. כיצד תאמרו אנחנו שכנים? Somos vecinos. Nosotros somos vecinos. להיות שכן של מישהו זו פעולה מתמשכת, ועל כן אנחנו אומרים somos vecinos ולא estamos vecinos. ועל כן כשנרצה לומר כי היינו שכנים בעבר, נשתמש בעבר מתמשך, מכיוון שלהיות שכנים כאמור זו פעולה מתמשכת. עבר מתמשך כמו בפעלים אמבה, קנטבמוס, אצ'אבן, קומיאן, ביביה, דביאמוס. אנחנו כבר יודעים שהפועל סר מתנהג קצת חריג. סו, סוס, אס, סומוס, סוש, סון. טבעי הדבר שגם בעבר תהיה לו התנהגות שונה מהרגיל. לכן לא נופתע כשנגלה שהפועל סר בעבר מתמשך הופך לארה. Yo era, tú eras, él, ella era, nosotros éramos, vosotros eras, ellos, ellas eran. חזרו אחריי. era, eras, era, éramos, eras, eran. איך תאמרו היינו שכנים? וזה בדיוק מה ששרה אומרת. Nosotros éramos vecinos. Nosotros éramos vecinos. שרה מתעניינת בשלומו של הדוד. היא רוצה לדעת מה שלומו עכשיו. באיזו מילה היא משתמשת כדי לומר עכשיו? ¿Cómo está ahora? ¿Cómo está ahora? אגורה. אגורה. כיצד תשאלו מה שלומך עכשיו? ¿Cómo estás ahora? ¿Cómo estás ahora? איפה הספרים שלי עכשיו? ¿Dónde están mis libros ahora? ¿Dónde están mis libros ahora? הספרים שלך עכשיו בספרייה. Tus libros están en la biblioteca ahora.
Tus libros están en la biblioteca agora. David עונה. Hasta agora Nanio era recio como el fierro, ma agora... Hasta agora Nanio era recio como el fierro, ma agora... Agora Nanio, אשתקד. agora Nanio. מה פירוש hasta agora Nanio? עד אשתקד. האם שמתם לב שבמילה agora Nanio נחבאות שתי מילים מוכרות? האם אתם יכולים לזהות אותן? נכון, agora ו-anio, agora Nanio. דוד משתמש בביטוי recio como el fierro. recio como el fierro. recio חזק או חסון, fierro ברזל. חסון כמו ברזל. האם דודו של דוד עדיין חסון כמו ברזל? Hasta agora Nanio era recio como el fierro, ma agora... לא. כיצד הבנתם זאת? נכון, דוד אומר, מה agora... מה? אבל. מה agora? אבל עכשיו... מילה אחרת בשימוש נרחב היא אמה. מה או אמה, פירושן אבל. באיזה פועל השתמש דוד כדי לומר על דודו שהוא היה חסון כמו ברזל? Hasta agora Nanio era recio como el fierro. era. עבר מתמשך של אס. הוא היה חסון כמו ברזל במשך שנים ארוכות, ולכן טבעי שנשתמש בעבר מתמשך. שרה שואלת. ¿Cuál lo tiene? ¿No está bien? ¿Cuál lo tiene? ¿No está bien? ודוד עונה. No, Oganio no está bien. Está חזינו. agora Nanio אשתקד. אוגניו השנה. הקשיבו שוב לדוד ונסו לזהות את המילה שפירושה חולה. No, Oganio no está bien. Está חזינו. איזו מילה פירושה חולה? חזינו. חזינו. כיצד תאמרו חולה? חזינה. חזינו, חזינה. שימו לב באיזה פועל משתמש דוד במשפט. אסתה חזינו. אסתה חזינו ולא אס חזינו. אסתה מראה שזה המצב כרגע, שהוא חולה, ולא שהמהות של הדוד היא להיות חולה. איך תאמרו אני חולה? אסתו חזינו. אני חולה. אסתו חזינה. אסתו חזינה. אינך חולה? No estás חזינו? No estás חזינו? ובנקבה? No estás חזינה? No estás חזינה? אם שמענו שמישהו חולה ואנחנו רוצים להעביר לו איחולי רפואה שלמה, נאמר Sano y recio que esté. Sano y recio que esté. כעת האזינו לדו-שיח כשאתם מבינים אותו היטב. Hasta el año pasado, mi tío vivía en Haifa. Nosotros éramos vecinos. ¿Cómo está ahora? Hasta agora Nanio era recio como el fierro. Ma agora... ¿Cuál lo tiene? ¿No está bien? No, Oganio no está bien. Está חזינו. Sano y recio que esté. עד כאן ויני את שלמוס לשון שיעור 18.